אז שלום לכולם, תודה רבה שבאתם. אז היום בעצם אני אדבר איתכם על עבודת הדוקטורט שעשיתי באוניברסיטת בן גוריון במעבדות הסייבר. שם בעצם חקרנו שיטות לזיהוי ולמניעת מתקפות סייבר כנגד מטוסים צבאיים. אז קצת רקע על עצמי, התחלתי תפקידי בשירות הביטחון כחוקרת מודיעין. הייתי ראש צוות מודיעין ביחידה 504, סיימתי תואר ראשון בהנדסת תוכנה, תואר שני בתחום המחשוב הקוונטי במדעי המחשב, וכיום אני מסיימת את התואר השלישי שלי בהנדסת מערכות מידע, בהתמחות בסייבר ושימוש בעצם בכלים של בינה מלאכותית. מעל 15 שנה בתעשיית ההייטק, כחוקרת אבטחת מידע בעיקר, בין היתר באינטל, חברות כמו רדוור, אימפרווה, והיום במקביל להיותי יועצת בתחום אבטחת מידע, אני גם בעלת שירות סאס בתחום של שוק ההון. בעצם כלים תומכי החלטה שמשתמשים במודלים של למידת מכונה עבור מסחר בשוק ההון. אז יש כאן קצת רשימה של המאמרים האקדמיים, קצת פטנטים שפיתחתי במרוצת השנים, מאז בעצם שהשתחררתי מהשירות בצהל. והיום אני בעצם מדבר איתכם על תקיפות סייבר שמטרגטות בעצם מטוסים צבאיים, שזה הנושא הראשי של הדוקטורט שלי. אז האמת היא שהנושא של תקיפות סייבר הוא לא חדש, שומעים על זה בכל מקום, תמיד יש את אותו אדם עם הכובע השחור והשפם יושב ליד המחשב הסודי שלו, בדרך כלל, והמחשבים האישיים שלנו יכולים להיות מותקפים, הטלפונים שלנו יכולים להיות מותקפים, שרתי הבנקים, חברות ביטוח, ראינו גם שאפילו מכוניות יכולות להיות נתונות לאיומי סייבר, לפחות לאחרונה ראינו כתבות בחדשות על תוקפים שהצליחו לקבל מה שנקרא אחיזה בשפה המקצועית, שליטה על רכיבים אלקטרונים שנמצאים בתוך הרכבים, דרך רשת האינטרנט, וממש לשלוט במערכות פנימיות של הרכב, ולמעשה כל דבר שיש בו יחידת עיבוד בסיסית, זיכרון, רכיבים ששולחים פקודות אחד לשני, הם כולם נתונים לאיומים של מתקפות סייבר. וברוב המקרים כיום יש חיבוריות לרשת האינטרנט. ולכן שום דבר לא מונע ממטוסי קרב להיות גם הם תחת האיום במרחב הקיברנטי. ובאמת בתוך מטוס הקרב אחד החלקים הרגישים הוא ערוץ התקשורת הפנימי, איכן שיש ערוץ תקשורת שמחבר בעצם בין רכיבים שונים, שאחראים להיות חלק נכבד מהטיסה בעצם, זה המקום שאנחנו נרצה בדרך כלל להגן עליו, וערוץ התקשורת בעצם, כמו שאמרתי, הוא דואג לחיבוריות הלוגית והפיזית בין כלל הרכיבים שבמטוס, זה יכול להיות מערכת ההיגוי לדוגמה, מערכת שיגור טילי, מערכת מקם וכו'. אז כאן אנחנו רואים בעצם בתמונה סוג של אילוסטרציה של מה שנקרא בס 1553. זה אותו ערוץ תקשורת פנימי, ממש קבל תקשורת בתוך המטוס, שכל המחשבים הפנימיים של המטוס בעצם מחוברים ומתקשרים דרכו. כמו שאמרתי לדוגמה, מערכת שיגור הטילי מחוברת אליו, מערכת ההיגוי, כל בעצם מה שאחראי על הפונקציונליות של מטוס הקרב, ומה שבעצם עשינו במעבדות המחקר במסגרת הדוקטורט שלי, זה לנסות ולהבין א', מה האיומים בפועל כלפי רכיב נסיעה כזה, ולנסות להבין איך אפשר לפתח פתרון תוכנתי שניתן בעצם לחבר לערוץ התקשורת הזה, ובעצם להבין, כן, אותו פתרון תוכנתי אמור לספק מענה, הוא אמור להבין בעצם שהמטוס הזה נתון למתקפת סייבר.
ובעצם, ובאמת כדי לנסח פתרון, צריך להבין לעומק את האיומים האפשריים כנגד הפלטפורמה הזו, וזה יכול להיות, לדוגמה, התחזות. למשל, כשיש איזושהי מערכת שמתחזה למערכת אחרת, שליחת הודעה לא מתאימה, מניעת שירות על ידי הצפה של ערוץ התקשורת, כלומר, אם יש איזשהו מחשב שמחובר לערוץ התקשורת הזה, שהוא בידי תוקף, הוא יכול בעצם לכתוב המון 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 הודעות, מה שנקרא to poison, להרעיל את ערוץ התקשורת, ובעצם להשבית באופן מלא את היכולת של המטוס. ולצורך פיתוח סוגים שונים של הגנות, באמת התמקדנו בכלים של בינה מלאכותית, והצגנו את הפתרון במאמר אקדמי, שנמצא כעת בשיפוט בז'ורנל, כתב עת אקדמי, ויש לו דרך אגב שיא של הורדות וצפיות. ואם נצלול טיפה לפתרון, אז הוא מורכב מכמה רכיבים, שלמעשה הם לומדים את ערוץ התקשורת בסביבה שהיא נקייה, מה שנקרא מודל לזיהוי אנומליה. מודלים לזיהוי אנומליה יכולים להתחלק לשני סוגים עיקריים, או supervised או unsupervised. Supervised model זה אומר בעצם שהמודל מקבל דוגמאות תקינות של תקשורת, ודוגמאות לא תקינות, אנומליות של תקשורת, והוא בעצם אמור להיות מסוגל לסווג כאשר הוא מותקן על מנת לזהות את האנומליה. מודל שהוא unsupervised, בדרך כלל הכוונה לאמן אותו על תרחישים שהם נקיים, הוא לומד את ההתפלגות בתרחיש נורמלי, כאשר כל דבר שהוא out of distribution מחוץ להתפלגות הזו, עבורו זה אנומלי, והוא אמור בעצם לזהות את זה. זה מחוץ להתפלגות שהוא בעצם למד אותה בתהליך הלמידה שלו. ואז באמת בזמן אמת מזהים אותו רכיב, אותו מודל לזיהוי אנומליה, אמור לזהות בזמן אמת שיש תקשורת לא תקינה, לא מוכרת לו מתהליך תקין, ובעצם להטריע על זה. אז הפתרון שלנו בעצם מורכב משני סוגים. הסוג הראשון זה לזהות ספופינג, התחזות, כאשר יש מערכת מסוימת, תת מערכת בתוך מטוס הקרב שאמורה, שמתחזה בעצם למערכת אחרת, היא כותבת לערוץ התקשורת הודעה בשם מערכת אחרת, אין שום אימות כמו אימות קריפטוגרפי בפרוטוקול הבסיסי שנקרא 1553, שבעצם מאפשר למנוע התחזות, זה החלק הראשון. אז כשמגיעה הודעה, כשמנותרת הודעה על ערוץ התקשורת, אנחנו בעצם מפעילים סוג של פינגרפרינטינג, מבוסס דגימות חשמליות, על מנת לאמת שמי שבאמת שלח את ההודעה, זה מישהו טוען שהוא, אוקיי? זו אלטרנטיבה לפתרון מבוסס קריפטוגרפיה. והחלק השני של הפתרון זה, אוקיי, לא זיהינו שיש כאן תהליך של התחזות, אותו רכיב שבאמת טען שזה הוא, זה באמת הוא, אבל יכול להיות שהוא מותקף ומשגר הודעה לא אמינה, לא נכונה, ולכן השלב השני שלנו היה בעצם לזהות, כן, אנומליה בהודעה עצמה. וכמו שאמרתי, אנחנו מתבססים על מודלים שהם unsupervised, שהם לא לומדים דוגמאות תקינות ולא תקינות, אלא לומדים רק מה תקין ומזה יודעים להסיק כאשר קורה משהו לא תקין, והאתגר הכי גדול, במיוחד כשמדברים במודלים מהסוג הזה, זה כאשר הם נותנים פרדיקציה, מה הסיבה, מה עמד בבסיס ההחלטה. ולדבר הזה קוראים Explainable AI, זה תחום שמאוד מאוד נחקר היום בתעשייה, Explainable AI, האם ניתן להסביר פרדיקציה של מודל שהוא אומן unsupervised. הוא לא אומן על דוגמה לא תקינה, הוא לא אומן על תקשורת זדונית, הוא אומן רק על תקשורת לא זדונית, תקשורת תקינה, וכעת כשהוא מזהה בעצם אנומליה, אנחנו נרצה להבין ממנו בכל זאת, מה גרם לו להחליט שהתקשורת היא אנומלית. והתחום הזה נקרא Explainable AI, נרצה בעצם לשאול אותו למה זה אנומלי, והאתגרים, במיוחד כשמדובר במודלים כאלה, זה איך אפשר להסביר מודלים כאלה, האם אפשר להסביר פרדיקציה ספציפית כשמתקבלת? מדוע הפרדיקציה הזו, מדוע האוטפוט הספציפי הזה
הוא אנומלי. בוא תסביר לי למה. והאם אנחנו יכולים לייצר מה שנקרא context-based explanations, כלומר, הסבר לאנומליה שהוא מבוסס הקשר. למה? כי הרבה פעמים, לפחות התוקפים היותר מתוחכמים, רוצים לייצר איום, לאיום הזה יש איזשהו הקשר מסוים, למשל סביב מערכת שיגור הטילים, למשל כשמטוס מתקרב לאזור מסוים, אז התמקדנו בתקיפות שיש להם הקשר, שיש איזשהו תמריץ סיפורי סביב ההקשר הזה, וניסינו להכניס גם את הנדבך הזה לתוך ה-explainability, ובעצם פיתחנו מה שנקרא anomaly explanation engine, חוץ מ-anomaly detection, אז יש לנו גם, אנחנו מציגים במאמר גם מנוע שמסוגל לייצר הסבר כאשר מזוהה אנומליה. מצד שמאל בעצם אנחנו רואים את שרשרת סדרתית של הודעות שמועברות על ערוץ התקשורת, כאשר ההודעה הנוכחית בזמן T, זו הודעה בעצם שהתוקף היה אחראי לשגר אותה. אז בהינתן הסדרה הזאת של הודעות תקינות, סדרה של הודעות תקינות ואז הודעה לא תקינה, שזו ההודעה של התוקף, המנוע הזה בעצם מייצר הסבר בשפה אנושית לגבי אותה אנומליה. הוא מייצר את ההקשר של האנומליה הזו, הוא מייצר הסבר של אותו unsupervised model שהחליט שההודעה הזו היא אנומלית, וזה בעצם הארכיטקטורה של הפתרון. אני אענה תשובה פוליטיקלי קורקט, זה יותר טוב ממה שיש. אחת הסיבות, אחד התמריצים לחקור את הנושא של explainable AI, זה בדיוק בשביל להתמודד עם הנושא של false positive. הסבר לאנומליה יכול לעזור לנו הרבה פעמים להבין האם יש פה איזשהו false positive או איזשהו אירוע אמיתי שקורה, על סמך ההסבר. אוקיי. עוד שאלות? חלק מהניסויים שרצנו בעצם זה היה כן להתקין את זה בתור מערכת זמן אמת, וזה עבד לא רע, אבל זה תחילתו של מחקר, אוקיי? ולמעשה מה שתיארתי קודם, זה מה שנקרא פיילוט סייבר אסיסטנס, סוג של אסיסטנט בזמן אמת, כמה שיותר בזמן אמת. עשינו, במאמר אנחנו מציגים ממש את הזמנים, מדדנו זמנים והראינו, ואפילו השופטים של הז'ורנל הסכימו שזה לחלוטין, הזמנים הם זמנים טובים, אוקיי? עשינו אופטימיזציה למודלים, עשינו למעשה קירוב של חלק ממודלי למידת ממודלי הלמידה העמוקה, עשינו להם סוג של קירוב בעזרת מודלים פשוטים יותר, מה שמאפשר לכל הדבר הזה להיות זמן אמת. ואם יש איזשהו טייק אווי שהייתי ככה לוקחת מכאן, זה שסייבר אטקס נמצאים בכל מקום. קונקטיביטי, חיבוריות, זה יכול להיות גם יתרון, אבל גם חיסרון. כלים מבוססי בינה מלאכותית, ראינו מקודם בהקשר של ChatGPT, אז גם הם יכולים לשמש למגוון דברים, כולל סייבר סקיוריטי. Explainable AI יכול להיות שימושי להסביר אנומליות במרחב הסייבר, ולשפר מודלים בהקשר של false positive, לשאלתך. זו שאלה מאוד חשובה, זה חלק מהאתגר שלנו, כשאנחנו מציגים מודלים לזיהוי אנומליה במאמרים אקדמיים, זה להראות בצורה משכנעת שכמות ה-false positives היא כזו שעדיף כן להשתמש בפתרון מאשר לא. סטטיסטית. אז תודה רבה. אני מקווה שלא חרגתי.